שלום חברים, אנחנו בקייפ קורל, נובמבר 2019. באנו להראות לכם בתים שסיימנו לבנות, בתים שעומדים למחירה ומגרשים שאנחנו אוטוטו הולכים לעלות עליהם. הבית שכאן נמצא מאחוריי כבר מוכן, נשאר לנו רק לעשות את הדרייבווי ועוד כמה פינישים קטנים בפנים. הוא כבר עומד למחירה, הנה אחד מהפליירים, זה המחיר שאנחנו העמדנו אותו למחירה, והסוכנת שלנו גם נמצאת כאן בפנים, נוכל לשאול אותה כמה שאלות. בואו נדבר רגע על הבית הזה. תמיד אנחנו מחפשים יתרונות יחסיים. אז א', הבית הזה נמצא על תעלת מים, אנחנו נראה אותה תכף מאחורה. 2. קייפ קורל עיר מאוד גדולה. קחו בחשבון שכל הבתים כאן בתים פרטיים וכל בית עומד על דונם. לא הולכים כאן ברגל ממקום למקום, צריך לנסוע באוטו. הבתים שאנחנו בונים הם בתים של 4 חדרי שינה, זאת אומרת הורים ועד 3 ילדים בהנחה וכל ילד מקבל חדר משלו. ובארצות הברית, עוד מרכיב שאני מכניס לכם לסיפור, בארצות הברית מוצאים רישיון החל מגיל 15. אז יש לנו 3 ילדים, עיר מאוד גדולה, רישיון מגיל 15, זאת אומרת שצריך כאן הרבה כלי תחבורה. אנחנו תמיד מחפשים יתרונות יחסיים שלנו על השוק. בבית הזה עשינו 3 חניות מקורות. אם תעשו סיבוב מסביב, אתם לא תמצאו כנראה יותר מדי כאלה, ואפשר גם להסתכל ולראות. זה סוג של המצאה שלנו, אנחנו לא מחפשים להרוויח על החנייה השלישית, אנחנו מחפשים להיות שונים מאחרים ויתרון יחסי. אז כאן אפשר לראות את שתי החניות הסטנדרטיות ועוד חנייה שלישית. ניכנס פנימה ונראה את זה גם מבפנים. כמו שאתם רואים, הבית כבר עומד למכירה. יש שילוט שלנו גם בעיר, גם על הבית וגם באתרים שמתעסקים עם זה, פליירים. ואני צריך שמישהו יפתח לי. Hello, Therese, how are you? Hello, I am well, nice to see you. Nice to see you. Therese, can you tell us something about... Oh, look at this. Can you tell us something about this house? This house is an ideal house. It's a 4-bedroom, 3-car garage home. It's ideal for the family that's raising children, that, you know, if you need a 4th bedroom for... a work study, or somebody's into art, you know, you can easily turn the 4-bedroom into one of those rooms. But it's ideal for a family, a growing family. It'll be easy to sell? It'll be rather easy to sell. We have the new system, the new water and sewer lines that have gone in, and so we're waiting for the water to be turned on, hooked up to the city. Okay. And it's a very nice neighborhood. I mean, it's growing, and so I think this is an ideal location for a family. Thank you. Yeah. Let's make a tour. אז הבית כבר מוכן, אפשר להיכנס. הבית כבר כמעט מוכן למכירה, כבר ניקינו אותו, מה שנשאר זה לעשות את הדרייב רואים בחוץ ולשים את המכשירי חשמל. נעשה סיור בבית קצר ונתחיל מהגרז. דיברנו על יתרונות יחסיים, הגרז שלנו הוא גדול ומספיק ל3 מכוניות, 2 מכוניות ייכנסו כאן בקלות, ועוד פתח נוסף לחניה שלישית, סטורג', אנחנו נמצאים על תעלת מים, אז אולי לג'ט סקי, סירה וכולי וכולי. אגב, סטורג', אנחנו תמיד מחפשים מקומות כדי להכניס עוד ועוד אחסון. לדוגמה, הארון הקטן הזה, סוג של מזווה, ואתם גם תראו את זה כמעט בכל מקום כאן. חדרי שינה, בואו נעשה סיור בחדר שינה ילדים. חדר שינה נחמד, עם שטיח. ארון קיר יש לנו בכל חדר. כמו החדר הזה יש עוד 2, סך הכל 3 חדרי ילדים. והרבה מאוד מקומות אחסון. בכל מקום בבית. עוד חדר ילדים ועוד חדר ילדים. כאן ניכנס לאמבטיה של הילדים, שירותים, חדר רחצה, שממנו אפשר גם לצאת למרפסת. המרפסת היא מרפסת מקורה, אנחנו נמצאים על תעלה, יש ירידה לתוך המים, לסירה, לג'ט סקי, סתם כדי לדוג. אפשר לעשות סיור בחוץ. ורק תיקחו בחשבון שחסר כאן עדיין הגינון. זה עושים בסוף בסוף כשהבית יהיה גמור לחלוטין, שזה למעשה עוד שבוע-שבועיים. תעלה יפה, שכונה שקטה, אתם רואים את הבתים ממול.
אלה בתים שיש להם בריכות. הקירוי הזה שאתם רואים זה קירוי לבריכות. אגב, קירוי, הקירוי הוא נגד מעופפים, גם אנחנו עושים את זה. זה לא מגיע סטנדרט, אלא שדרוגים קטנים שלנו, כדי לתת יתרונות יחסיים בשעת המחירה. נחזור לבית. המטבח, האזור המרכזי של הבית. אנחנו עושים שדרוגים, כזכור, את השיש פה שדרגנו מפורמייקה לגלי פורצלן, בצבע תואם לבית, הבית בצבע אפור לבן, גם את זה עשינו אותו דבר, ארונות לבנים ויפים. כאן אנחנו שמים מכשירי חשמל. סטנדרט הוא שלושה מכשירי חשמל, כזכור בארצות הברית מוכרים בתים עם מכשירי חשמל. שלושה מכשירי חשמל זה הסטנדרט, אנחנו עושים שישה. אנחנו לוקחים שישה מכשירים, שוב, כדי לתת איזשהו יתרון יחסי שלנו מול מוכרים אחרים, כדי להגיע למחיר היעד שאנחנו צריכים ורוצים, כדי לתת למשקיעים את התשואה הטובה ביותר. ניכנס לחדר המגורים של ההורים, המאסטר בדרום. יש יציאה מצד אחד למרפסת, מצד שני חדר החצה. גם כאן יש ארון של הגברת, ארון של הגבר, his and hers. חדר רחצה נחמד, שירותים, מקלחון, מראה ענקית, ארונות חבויים, גם לה וגם לא, כיור לה וכיור לא, עוד סטורג', עוד ארון, וזה המבנה של הבית, כאמור. ארבעה חדרי שינה, שלוש מכוניות, שתי אמבטיות, מרפסת אחורית ענקית ותעלה. ואנחנו צופים שהוא ימכר לכל הפחות במחיר שאנחנו מבקשים. וזהו להפעם.